אין דבר שנברא לריק. אין דבר. זבובים ויתושים נבראו בשביל להציק לך. וככה כתוב, ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים איתו, אומר המדרש, זה זבובים ויתושים. שהקדוש ברוך הוא יש לו כמה שליחים שמצעים שליחותו בשביל להציק לאדם. שזה חלק מהיסורים שעליהם האדם, אם הוא מקבל תשובה על עצמו, האיסורים האלה ממרקים. ואם לא, זה תזכורת שאתה בעל חוב. מזכירים לך, אתה מקבל מכה, פציעה, חוב, כל מיני בעיות, מחלות, דברים, זה תזכורת מן השמיים. אם אתה מבין ועושה על זה תשובה, אז האיסורים הופכים להיות לאיסורים שמרפאים, לאיסורים כאלה שממרקים. אבל אם לא, אז זה עונשים ותזכורות בשביל שתתעורר ותבין. אין דבר שנברא לריק. יש דבר שהוא רק מאכל לדבר אחר, כמו נמלה שהיא נאכלת על ידי מקק, והמקק הוא לצורך חתול, והעכבר הוא לצורך החתול, והחתול הוא לצורך הנחש, וכל דבר לכל דבר, וזה יש קשר ביניהם, אתה מבין, שזה יקיים את זה וכו' וכו', כשבסוף כל זה משמש לאדם. הבנת?